ישראל הוא נער בן 13 חולה במחלה ממארת. לדברי הרופא רק טיפול אינטנסיבי ומעמיק והרבה תפילות יוכלו להציל את חייו של ישראל הצעיר. ריבונו של עולם ענה לי, זה אני ישראל, זה אני הבן שלך, תראה אותי, תראה איך כולם רוצחים אותי, איך האויב הרע הזה חדר אל נשמתי, יושב גאה סביב השולחן שלי, הוא מסמן אותי ואני רואה, אני בוכה, לא מאמין שהאויב ממאיר ומתפתח, והאויב חייב למות, חייב למות. אתה אמרת לא, רוצים שלום אמיתי, רוצים לחיות. חבר הכנסת חמדי ברא אומר, חיזבאללה ניצח. זכותו של חיזבאללה להתגאות בהישגיו ולהשפיל את ישראל. סגן מנהיג ארגון החיזבאללה, חבר הכנסת עבד אל-חלים אל-נאצר, הצהיר מביתו שבירושלים כי הוא מוכן להיות שהיד, ובנוסף אמר כי חטיפת החייל היא פעולה לגיטימית ומכובדת. ריבונו של עולם, המצב קשה מאוד מדהים, אתה יודע מה היה קורה אם לא הרחמים שלך עליי תמיד. אסונים שלי קוראים לחטוף אותי, למחוק אותי ומזריקים בירן, חזק אותו עכשיו, אויב אכזר, עוד ילד הוא רוצח, והאויב חייב למות, חייב למות. אתה אמרת, הוא חייב למות, לא, אין לנו ארץ אחרת, רוצים לחיות, רוצים שלום אמיתי, רוצים אני רוצה להגיע למצב שיהודים יבקשו שוויון מאחר והם זרים ואנחנו בעלי הארץ הזאת. ריבונו של עולם, סלח לי על שהייתי אפס, לא מי יודע מה מאופס, מי יודע כמה דם עלה לי כל רגע בתוך הגוף שלי, לכל האיברים חלחל בשקט בלי שהרגיש, ואני חייב אותך, אני צועק לך היום, קצת קשה לחשוב על זה כשהאויב דוקר אותי, כשהוא נואם עליי מהדוכן הזה בטלוויזיה, והאויב הזה חייב למות, חייב למות. לא, אין לנו ארץ אחרת, אין ארץ אחרת. ישראל הוא נער בן 13 חולה במחלה ממארת. לדברי הרופא רק טיפול אינטנסיבי ומעמיק והרבה תפילות יוכלו להציל את חייו של ישראל הצעיר.